אני לא הכרתי את אלון. אתה לא הכרת את אלון. דודה פניה, גם את לא הכרת את אלון. דוד שמואל, אתה גם לא הכרת את אלון. אף אחד פה לא מכיר את אלון, חוץ מסבא קובי. סבא קובי הכיר את אלון. בוקר טוב לכולם. לפני כיומיים איבדנו את אבי, קובי, בעלה של אמי, חיה גילמן, סבו של בני, אלון. אלון הכין מצגת נפלאה, הציג אותה עכשיו. אמא, אני לא רוצה להציג בסוף את המצגת. מה זאת אומרת? אני רציתי להכין מצגת, ואתה התעקשת. אז עכשיו אל תעשה לי בושות. טוב, אני אלון, ואני הנכד של סבא, והכנתי מצגת להראות את הרגעים הכי מרגשים שלו, כי זה ממש באסה שהוא מת, וזהו, זה מרגש. תכבה את הזוהמה הזאת. מה זה? אלון, לך מכאן, תכף ומיד. אמא, מה את רוצה? אבל את ביקשת ממני שאני אכין מצגת לזכר סבא. מצגת כזאת. על השם סבתא שלך פה בקהל. אמא, די, נו, גם אני וגם את יודעים שסבא היה בדיוק כזה, אז חלאס. לא. הוא לא באמת הכיר את סבא. זה ChatGPT הכין את התמונות האלה. יודעת מה? לכי הזדייני ולכו הזדיינו כולכם. סבא היה בדיוק כזה. מה זה אלוני? זה ספינר, זה דבר כזה שמסובבים. אתה יודע מה, אני הכי אהבתי לסובב כשהייתי בגילך? מה סבא? את אווה. מה? על מה אתה מדבר? אתה יודע מי היה בעלה? אני הכי אהבתי לשחק ביער השחור עם חברים. ואז יום אחד הגיעו הנאצים. ואז בלילה, אני וסימון ומויזה קטן, נכנסנו לבית של הנאצי הזה, ווואו, מה שעשינו שם לאשתו. אתם אפילו לא יודעים טוב, לסבא. אלוני, אני חושבת שזה מספיק סבא להיום. אמא שלך לא רוצה שאני אדבר איתך. לילה טוב, סבא. אני אוהב אותך מאוד. אלון? הלו? מה קורה עם התסריט לפרסומת של גרבי עליבאבא? יוחאי לוחץ עליי. כן, אני על זה, סבבה. אלון? תגיד, אתה מכיר את הבחורה הזאת? אני לא שומע. אחי, אתה שומע אותי? אני ככה מלפטר אותך, יא קוקסינל מסריח! איזו יפה! כמה שאני מכבד אותה, בתור בן אדם. כן, זאת הבעיה, אני חייב למצוא אותה. אני כל הזמן חושב רק עליה. תקשיב, אני אעזור לך,
אבל אתה מבטיח לי שתסיים את התסריט. אני נשבע לך, אתמול הייתה פה מסיבה. טוב, אין פה אף אחד. סוס, היה פה סוס. סוס. חד קרן לא היה? יאללה. פשוט אני לא שמעתי, אני חשבתי לא חשוב. אתם אליי? היינו אתמול פה במסיבה. בוא, תשתו. תודה רבה, בטח. עם קצת סוכר תודה אפילו. רבה. לא, אני פשוט חשבתי תשתו. בבקשה. אז מי אתם בעצם? סטטיק ובן אל. אני אלון ואני בן 20. בן 20? אז אתה כבר חוקי. וכבודו? אני הבוס של אלון. בוס. בוס זה מאוד סקסי. אז במה העניין? תראה, סבא שלי מת, תנחומי. ובמסמכים שלו מצאתי תמונה של איזה מישהי, ובמאחורה של התמונה את הכתובת שלך. שלי? כן. כן, תראה לי. יפה. יכול להיות שאני כן מכיר אותה, אתה יודע מה? טוב, אבל אני מצלם אלפי אנשים במשך השנים, אז צריך... מה, אתה צלם רחוב? יש כאלה שאומרים את זה ככה, אבל אני מעדיף להגיד טבע דומם. אתה מכיר אותה? רגע, תן לי להסתכל קודם, בסדר? אני מנסה. דווקא כן, יכול לי מאוד להיות שאני פגשתי אותה, בעצם זה בטוח שאולי. אתה יודע מה אני מדבר הרבה? אני אביא לכם את כל האלבום. הכל נמצא שם, מסודר. אלבום. הנה. מצאתי. זהו. יודעים המתוקים שלי, תסתכלו באלבום, הכל נמצא פה, הנה, תסתכל. תדפדף. את התמונה הזאת אני זוכר אפילו איפה צילמתי את זה, ומתי. מעולה. תגיד, בן כמה אמרת שאתה? 20. ויש לך חברה? לא, עוד אין לי. בת כמה היא? אין לי חברה. אמרת. ובת כמה היא אמא שלך? לא יודע, למה זה חשוב? זה חשוב, תאמין לי. זה מאוד חשוב. הכל חשוב. מה, אלה הילדים שלך? לא בדיוק. לא. מה, אחלה מזג אוויר יש, לא? כן, בהחלט. תגיד, מה מצב האשכים שלך? זה הכל בנוי... טוב, אני רגע... אני צריך רגע ללכת שירותים. תלך ישר, עד סוף המסדרון. כן. ימינה? לא. קבל ביטול. שמאלה. ימינה זה להיתקע בקיר. כן, בדיוק. כנס. הכל בסדר.
יש כאן תמונות של גברים. אלון? איפה אתה? אלון? What the fuck? אלון, הוא מצלם גם גברים. לא אכפת לי, אני באמצע משהו. לא, אלון, אתה לא מבין. הוא גם מצלם אותך עכשיו. תקשיב, אתה מצאת משהו? יו. יש לך משהו? כן, תראה. תסתכל את החולצה. זה מחוות סוסים, מכרמיאל. יאללה, בוא ניסע. תקשיב, אין לך זמן, אתה חייב לשבת על התסריט. 5 דקות. שלום, תגיד, אתה המנהל פה? מה אתם צריכים? יש איזה מישהי, לא יודע, בוא תגיד, אולי אתה מכיר אותה. היא עבדה פה? זאתי. איפה אתם מכירים אותה? מצאתי אותה במסמכים של סבא שלי, אתה מכיר או לא? אני לא זוכר שמות, היא עבדה פה פעם כמתנדבת, אני לא זוכר מתי. נו, והיא פה בסביבה עדיין? היא עברה לצרפת, מאז לא שמעתי ממנה יותר מדי. שמעת, אלון? היא עברה לצרפת. אפשר לחזור לעבוד על התסריט של גרבי עליבאבא, 89% כותנה? בוא נחזור לאלבום, אולי נמצא איזה, בטוח נמצא איזה משהו עליה, נו. אלון, זה לא אתה מדבר אליי, זה הצורך המיני שלך, החרמנות. יש לך 2 אפשרויות. אתה חוזר איתי עכשיו הביתה ומסיים את התסריט, או שאני מפטר אותך, ומה שישאר לך כל החיים זה את יד ימין וגרב. אלון, אתה כלום. אתה מאונן. סבא שלך יש סוטה מגעיל, ואתה בדיוק כמוהו. איפה היית? כל האורחים שאלו איפה אתה. לא ידעתי מה להגיד להם. וגם למה כל החדר שלך מלא בניירות טואלט ושמן תינוקות? אתה יכול להסביר לי מה קורה? אתה לא מתעלם ממני. זה לא מקובל בבית שלנו. בבית שלנו? בבית שלנו? באיזה בית? בבית שאת לא אכפת לך ממני? בבית שאת לא שואלת מה איתי? על מה את מדברת? מה, בגלל שלא הייתי פה שבוע וכולם שאלו איפה אני? כל האורחים אז הובכת? בגלל זה? איפה אני הייתי? איפה את היית כל ה-20 שנה האחרונות? למה שתיעלם בגלל תמונה אני מעונן, סבבה? אני מעונן כל היום, אני מעונן כל הזמן על התמונה הזאת. מצאתי אותה במסמכים של סבא, בסדר? על מה אתה מדבר? סבי, נו, את לא מבינה בכלל. רק סבא הכיר אותי. היי, סבא. איך שמה ביערות בגן עדן? אתה רץ כמו פעם עם מויז הקטן? סבא, אני ממש מתגעגע אליך. אני רק צריך שתגיד לי אם אני בדרך הנכונה למצוא אותה. אלון, אתה יכול לבוא לעזור לי לסדר את הבית לקראת מחר? אמא, מה הבעיה שלך? למה את נחמדה פתאום? את יודעת מה? לא פלא שסבא אהב אותי יותר ממך. את אמא די גרועה. אלון, בת כמה אמא שלך? מה היה שם המשפחה שלי לפני שהתחתנתי עם אבא שלך? אתה יודע? אתה לא יודע, אלון. אז אולי אני לא הבעיה בסיפור הזה. אמא, לפחות אני מכיר אותך באמת. לפחות אני יודע מי את. מכיר אותי?
אז למה אתה מחפש כבר שעות אחרי בחורה ובכלל לא שמת לב שזאת אני? מה? מה, על מה את מדברת? וואו, הפתעת אותי, משוגע, משוגעת. וואו, איזה אבסורד, אותו מקרר בגישה כל כך שונה. וואו, איזה אבסורד, אותו מקרר בגישה כל כך שונה. איזה אבסורד. עוד רוצה, עוד רוצה, עוד רוצה, עוד רוצים עוד, עוד רוצים עוד, עוד רוצות עוד, עוד רוצות עוד, עוד רוצות עוד, עוד רוצות עוד, עוד. וואו, איזה אבסורד, איזה אבסורד, איזה אבסורד. אני ארוס. לא רוצה לריב איתך, כבר לא רוצה לריב איתך, כבר לא רוצה. בנות בבית, בנים, בנות, בנים, בנות, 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 בנות בבית, בנים, בנות, בנים, בנות, בנות. I can't take it anymore.